שגורם לך ליהנות. פשוט, יש דברים שאתה עושה, גורם לך ליהנות, אתה משיג, גורם לך ליהנות. עכשיו הוא אומר, מה גורם לך ליהנות? האם עצם השגת הדבר, או משהו אחר, תהליך נוסף שקורה כאשר אתה משיג את הדבר. נגיד... כן, לא, שנייה, לא, שנייה, לפני כן, לפני כן. יש ככה, נגיד בן אדם קונה חולצה חדשה, דוגמה, אז הוא נהנה. עכשיו הוא אומר, האם ההנאה תלויה בעצם החולצה, כאילו האם עצם זה שיש לך את החולצה זה גם לך ליהנות, או שיש משהו אחר שקורה כשיש לך את החולצה? ממה נובעת ההנאה? האם מעצם השגת הדבר, או ממשהו אחר שקרה לך בתת מודע כשהשגת את הדבר? ממה זה נבע? עכשיו, מה שהוא אומר, מההתבוננות שלו, שהוא התבונן והראה שזה לא, שזה לא עצם השגת הדבר, זה כנראה שיש שם משהו נוסף. ולמה הוא הגיע, איך הוא הגיע למסקנה הזאת? כי הוא אומר, אם זה מעצם הדבר עצמו, אז, איך, אז אם עצם הדבר עצמו הוא טוב, אז למה לפעמים יש בן אדם שנהנה מהדבר ובן אדם אחר שסובל? נגיד, לדוגמה, ללמוד תורה, נניח. יכול להיות בן אדם שהוא מאמין, שזה עשה לו מאוד טוב. אדם שהוא לא מאמין, זה הוא רוצה להתאבד, כאילו זה העונש הכי גדול שאפשר לתת לו לשבת לקרוא את הספר. עכשיו, אז מה האמת? אם עצם הלימוד עצמו, הוא עצמו נותן לך שמחה, אז איך יכול להיות שהשני סובל? עכשיו, אז הוא אומר, כנראה שיש פה משהו נוסף, שזה לא הצורה היא נותנת לך את ההנאה, יש פה תהליך אחר שקורה, מה התהליך הוא לא אמר, אבל יש תהליך אחר שהוא זה שקורה, שגורם לך ליהנות. עכשיו, ההוכחה היותר גדולה, זה לא למה הוא נהנה, הוא לא נהנה, זה למה אותו אדם עצמו, פעם אחת הוא נהנה מהדבר, פעם אחת הוא לא נהנה מהדבר. גם בן אדם עצמו, נגיד, קונה רכב חדש, נהנה. עכשיו, אחרי זמן מסוים, הוא פחות שמח, הוא רוצה, אבל רגע, אבל אם זה כל כך טוב, אז למה אתה רוצה למכור אותו? אז הוא אומר לו, אבל אני לא אוהב את זה. רגע, אבל אם אתה לא אוהב את זה, אז למה שמחת בהתחלה שקנית את זה? כאילו, אם זה היה הרכב הוא טוב, אם הוא מקור השמחה שלך, אז למה פתאום אתה רוצה למכור אותו? ואם אתה אומר, לא, אני לא אוהב אותו פתאום, הוא לא מעניין אותי נגיד. אז הוא כשעצמו אין לו ערך, אין לו ערך תזונתי מה שנקרא, אז למה מלך התחיל לשמחת שקיבלת אותו? תמיד, ביחס לאדם עצמו יש שינויים. האדם עצמו נגיד נהנה לראות איזה תוכנית, ואחר כך הוא לא רוצה לראות את התוכנית, אחר כך עוד פעם רוצה לראות את התוכנית. אבל איך יכול להיות? אם התוכנית זאת מעניינת, למה פתאום זה לא עניין אותך? אם זה לא עניין אותך, איך פתאום זה כן מעניין אותך? אלא מה? אולי יש משהו אחר בכלל, שהוא מחליט לך מה תעשה. כאילו הוא מחליט לך מה תהנה או מה לא תהנה. זה בכלל לא קשור לצורות החיצוניות. מה אתה מבין? למה, היה לי איזו שאלה כזאת, איזו טיפור שלי. גם, לפעמים אני, אולי איזו סיבה משפיע על איזושהי. קודם אני רואה שכולם אומרים, מה זה יפה? איזו קולצה יפה, אוטו יפה. אז נגיד כולם אומרים בלילה. אחרי זה אני, כבר, אני לא נהנה בזה. הסביבה השפיעה עליי. כן, אבל השאלה באמת, האם זה הסביבה? האם באמת זה הסביבה? למה? כי יכול להיות מצבים... ממבט ראשון אני אוהב את זה, ואחרי זה... אבל איך זה יכול להיות? מה, אתה לא החלטי? תחליט, אם אתה אוהב את זה, תשאר עם זה, אם לא, למה אתה זורק את זה? עכשיו, אולי נגיד שזה הסביבה, אבל למה זה לא מחויב שזה הסביבה? כי יש מצבים שהסביבה אומרת לך על משהו שהוא לא יפה, ואתה כן... ואתה דווקא כן לא רוצה אותו. אמרו לך, נגיד, הסביבה אומרת, אנחנו נגד, וזה אפילו עושה לך את זה יותר, שהסביבה אומרת לך לא, ואתה אומר, דווקא בא לי. יש מצבים שהסביבה אומרת זה מאוד יפה, אתה אומר, עזוב, זה המוני מדי, לא, אני רוצה משהו ייחודי כזה. אז זה לא בגלל הסביבה. אבל כל הנאות הרגיעות האלה, זה אומר בעצם שאנחנו חוסר, יש חוסר החלטיות מוחלט בעצם, כי בן אדם לא מסתפק במשהו אחד. אפילו החיים, כשעצמם, בן אדם נגיד, נגיד כמעט עשה תאונה וניצל, אז הוא שמח. למה הוא שמח? כי החיים שלו ניצלו, כאילו מאוד רוצה לחיות. אבל אפילו המאוד רוצה לחיות, בגילאים מתבגרים, לאו דווקא שילדים מתבגרים, כאילו כשאתה מתחיל להיות יותר מבוגר, הרבה פעמים הרצון לחיות גם כן נעלם לך. כי אתה כאילו מרגיש כבר סוג של מיצוי או משהו כזה. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר שמאחורי כל ה... זה אומר שיש כאילו עוד איזה מערכת תת-קרקעית מאחורי התחושות, שהיא מנהלת לך את התחושות. זה לא קשור ספציפי לדבר עצמו. זה מה שרבי נחמן אמר, אין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מעות אם לאו, בן אדם לא צריך לדאוג אם יהיה לו כסף או לא,
כי בין כך ובין כך יבלה את ימיו בשווה. אתה בכל מקרה תרגיש אותו דבר. כי יש בתוכך מנגנון שהוא מחליט לך מתי להיות מאושר, מתי להיות שמח, וזה לא קשור ספציפי למה שיש לך או שאין לך. עכשיו, במה זה תלוי? זה תלוי במה שאתה רוצה. אם אתה רוצה את הדבר טוב לך, אם אתה לא רוצה אותו לא טוב לך, זה בכלל לא משנה מה זה. אם אתה רוצה את הדבר טוב לך, אם אתה לא רוצה את הדבר רע לך, וזה בכלל לא משנה מה הדבר. זה לא משנה מה הדבר. אז אם אתה רוצה אותו, זה טוב לך, אם אתה לא רוצה אותו, זה רע לך. עכשיו, השאלה נשאלת, זה מי מחליט מה אתה רוצה. מי מחליט לך אם תרצה או לא תרצה. אבל זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, מה שהוא ניסה לומר, הוא ניסה להעביר את הפוקוס, להגיד שבהתבוננות שלו, הוא כאילו הוא ראה, שבסופו של דבר, זה לא בהכרח הצורה, היא עושה את ההנאה, אלא משהו תת-הכרתי שהוא יוצר לך את ההנאה מהדבר, לא השגת הצורה עצמה. זה מה שהתכוונת להגיד? כן. מה הבנת אתה? יש כאילו את הפעולה, הצורה החיצונית, שאדם עושים בשביל מטרה מסוימת, אז בעצם לא הדבר עצמו הוא שנותן לו את הסיפוק, אלא את זה שהוא רוצה את זה, את הדבר. קודם כל זה שיש איזה תהליך נוסף. כן, שיש תהליך נוסף. והתהליך הנוסף זה שבאותו רגע הוא רוצה את זה. זה דוגמה לצורך העניין. כן, עכשיו השאלה היא זה בסוף, מי מחליט לך אם אתה רוצה או לא רוצה? נגיד לדוגמה, יכולים לזרוק בן אדם לרחוב, והוא יגיד, אני רוצה את זה. יכול להיות מצב. יש הומלסים שרוצים את זה. אפילו אומרים להם, בואו תשתקנו. הוא אומר, אני לא רוצה, אני רוצה להישאר פה, אל תפרו לי, יש לי את הספסל שלי, את הסדר יום. תן לו, תסתמלל אותו. אל תשמשו לי, לא רוצה עכשיו מחדר מדרגות, תעלה, תיכנס, עזוב, זה מסובך מדי. יש לו את החיים שלו, אל תפריע לו. מי מחליט אם אתה, ויש אנשים שמתים מפחד להגיע למצב כזה. עכשיו, מי מחליט בסוף אם תרצה זה או לא תרצה זה. וזו השאלה החשובה המעניינת יותר. כן, אז כאילו, יש את המערכת התת הכרתית, נקרא לזה, שהיא אחראית על הדברים, מה אחראי, על מה היא עובדת. זה נדבר בנפרד. טוב, זה הבנו? כן, אבל מה, זה גם מעניין. אז איך תגלה?